דיברנו על כך שיש שלוש מערכות לקיזוז חובות, איסורים, מיטה וגיהינום. המושג גיהינום הוא מושג שבמקרה הטוב מבינים אותו לא טוב, במקרה יותר גרוע זה ממש הרבה יותר גרוע, ואנחנו ננסה להבין לפי התיאור שיש במקורות מה עניינו של הגיהינום וכיצד הגיהינום זו מערכת שמקזזת חובות. נזכור שוב שהגיהינום זו מערכת רוחנית, לא מערכת פיזית בכלל. הגוף לא קשור לגיהינום, הגוף נמצא בקבר, הגיהינום זו מערכת שקשורה לנשמה בלבד וממילא היא רוחנית. בין היתר זה מה שיוצר את הבלבול, מה שיוצר את הבלבול זה העובדה שבמדרשים השונים, בכל מיני מקומות, יש תיאורים פלסטיים של הגיהינום, תיאורים שמתארים את הגיהינום כמערכת של אש ושריפה וכן הלאה וכן הלאה. צריך לדעת שמדרש הוא מדרש. מדרש הוא לא פשט, והמדרשים תמיד, בוודאי כשמדברים בהקשר רוחני, מדברים ברמה של דימויים. אני חושב שהמקום הטוב ביותר כדי להבין בצורה נכונה את עניין הגיהינום, זה ללמוד גמרא שמזכירה את העניין הזה במסכת שבת, בדף קנ"ב עמוד ב'. הגמרא מצטטת פסוק בספר קהלת, והפסוק אומר כך, והרוח תשוב אל האלוקים אשר נתנה. הפסוק הזה מתייחס לשני החלקים של האדם. החלק הראשון, וישוב העפר על הארץ כשהיה. כלומר, החלק הגשמי, כמו שנאמר לאדם הראשון, כי עפר אתה ואל עפר תשוב, שב לאדמה. והרוח תשוב אל האלוקים אשר נתנה. החלק הרוחני חוזר אל הקדוש ברוך הוא. כמו שאנחנו אומרים, אלוקיי נשמה שנתת בי, ואתה עתיד לתלה ממני, ולהחזירה בי לעתיד לבוא. מה קורה לנשמה בזמן שהיא חוזרת, מחזירים את הפיקדון לקדוש ברוך הוא אחרי 120? אומרת הגמרא, והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה, תנה לו כמו שנתנה לך. בטהרה, אף אתה בטהרה. אלוקיי נשמה שנתת בי טהורה היא, לכן תשתדל להקפיד להחזיר אותה כמו שקיבלת אותה, בטהרה. ועכשיו הגמרא מביאה משל. משל, למה הדבר דומה? למלך בשר ודם שחילק בגדי מלכות לעבדיו. בגדים חגיגים, בגדי מלכות, פיקחים שבהם כיפלום והניחום בקופסה. כיוון שהם ידעו להעריך את הערך הרב של הבגדים האלה, אז הם שמרו עליהם, שמרו אותם בקופסה, שמרו אותם במקום שראוי לבגדים במעלתם של בגדי המלכות האלה. טיפשים שבהם הלכו ועשו בהם מלאכה. הטיפשים אמרו, המלך נתן לנו בגדים, אז כדי שנלבש אותם, לא כדי שנשים אותם בויטרינה, ועשו בהם מלאכה, והבגדים כמובן התלכלכו. לימים ביקש המלך את כליו. כליו זה כינוי של המשנה, הגמרא לבגדים. ביקש המלך את הבגדים האלה בחזרה. פיקחים שבהם החזירום לו כשהם מגוהצים. טיפשים שבהם החזירום לו כשהם מלוכלכים. שמח המלך לקראת פיקחים וכעס לקראת טיפשים. על פיקחים אמר, יינתנו כלי לאוצר והם ילכו לבתיהם לשלום. כלומר, הם שמרו אותם כהלכה, אפשר להכניס אותם לאוצר והם ילכו לבתיהם לשלום. ועל טיפשים אמר, כלי יינתנו לכובס והם יחבשו בבית האסורים. מכיוון שהם התנהגו לא קראו עם הבגדים האלה, אז הם יקבלו עונש, הם ילכו למאסר. מה יהיה עם הכלים? הכלים יינתנו לכובס. אף הקדוש ברוך הוא, על גופם של צדיקים אומר, יבוא בשלום ינוחו על משכבותם, ועל נשמתם הוא אומר, והייתה נפש אדוני צרורה בצרור החיים. על גופם של רשעים הוא אומר, אין שלום השם, אמר השם לרשעים, ועל נשמתם הוא אומר, ואת נפש אויביך יקלענה בתוך כף הקלע. אז זה הגמרא. מבין כל הדברים האלה, אני הייתי רוצה להתייחס למה קורה לכלים האלה, הן של הצדיקים והן של הרשעים, הבגדים האלה שניתנו. אז כשמחזירים אותם, בגדי הצדיקים הולכים לאוצר. לאוצר זאת אומרת, למקום שבו הם אמורים להיות, המקום שבו הם הוכסנו עוד בטרם ניתנו לעבדי המלך. מה קורה עם בגדי המלכות שניתנו לרשעים? בגדי המלכות הם בגדי מלכות. הם ניתנו לרשעים והרשעים קלקלו או לכלכו אותם. מסתבר פה
שהרשעים יקבלו עונש על מה שהם עשו, על שהם לכלכו את בגדי המלך. אבל בגדי המלך חייבים לחזור למצב הראשוני שלהם. והדרך לעשות את זה, זה באמצעות כביסה. כלי יינתנו לכובס. והתפקיד של הכביסה זה לסלק את הלכלוך שהרשעים שמו עליהם, או לכלכו אותם בהם, לסלק את הלכלוך ולהחזיר אותם למצב הראשוני שלהם. ומכאן בעצם, המשל הבא שאיתו אני רוצה להשתמש כדי להסביר את עניין הגיהנום. גיהנום זו מכונת כביסה. מכונת כביסה. אני רוצה להשתמש במשל כדי להמחיש את זה. מכונת כביסה אמורה להחזיר בגד שיש עליו לכלוך שלא היה בו במקור, למצב הראשוני בו, שמסלקים ממנו את הלכלוך ומשאירים אותו כמו שהוא. בואו נתאר לעצמנו את המשל הבא. 30 ילדים בגיל 5, ביום האחרון, 5.5, ביום האחרון של הלימודים בגן חובה. הילדים האלה כל יום מגיעים בשעה 8 לגן, נמצאים שם עד 3 אחרי צהריים. כל יום. כמה ימים לפני היום האחרון, האימהות של 30 הילדים האלה מקבלות פתק מהגננת, שביום רביעי הקרוב, זה היום האחרון של הגן, תהיה מסיבה גדולה בשעה 3 אחרי צהריים. זאת אומרת, יום הלימודים מתנהל כרגיל בין 8 ל-3, אבל ב-3 יש מסיבה. מכיוון שתהיה מסיבה חגיגית, מתבקשות האימהות להלביש חולצות לבנות על הילדים ביום הזה, שהוא היום האחרון של הלימודים. הילדים חייבים להופיע למסיבה בשעה 3, כשהחולצות נקיות ומגועצות. 30 אמהות באותו בוקר הלבישו את ילדיהם את הבגדים שכללו חולצה לבנה. 30 אמהות הזהירו את הילדים שהיום יש מסיבה בשעה 3 אחרי צהריים, וצריך להגיע למסיבה עם חולצה לבנה נקייה ומגועצת. אז אומרות האימהות לילדים, תראו, היום זה יום רגיל, אתם יכולים לשחק. רק תשתדלו היום לשחק ולא להתלכלך. 30 ילדים הולכים לגן עם אותם הוראות, עם אותם בגדים, אבל לכל אחד יש אופי אחר, וכל אחד לוקח אחרת או מתייחס אחרת לעזרות שהוא מקבל, אם זה מהגננת או אם זה מהסביבה הבוגרת או אם זה מאמא שלו. אז יהיו חלק מהילדים האלה שיזכרו את האזהרה וישחקו, אבל לא יתלכלכו. יהיו אחרים שיזכרו את זה לרגע וישכחו את זה תוך כדי התלהבות המשחק וכן יתלכלכו, אבל אולי לא יתלכלכו יותר מדי. בסופו של יום, אם נבדוק את החולצות, נוכל לראות שחלק מהחולצות הן נקיות. נקיות לגמרי קשה להאמין, כי בכל זאת מדובר בילדים. אז נגיד שיש איזשהו אבק, אפשר בשפשוף קל ונעים, במין כזו ניעור קצר, להחזיר את החולצה למצב התקין שלה. יהיו אחרים שיתלכלכו. עכשיו, רמות הלכלוך יכולות להיות שונות. יכול להיות לכלוך של צבע, יכול להיות לכלוך של צבע שמן, יכול להיות לכלוך של שמן, יכול להיות לכלוך של זפת. יהיו רמות שונות של לכלוך. הגיעה השעה 3, הילדים כולם צריכים להגיע למסיבה. אי אפשר להיכנס למסיבה כשהחולצה לא לבנה, נקייה ומגועצת. בפתח של האולם שבו מתרחשת המסיבה עומד שומר, והשומר בודק את החולצות. אם החולצה נקייה, הוא מכניס את הילד פנימה. אם החולצה לא נקייה, הוא מעמיד אותו בצד. יש שם אולם המתנה. באולם המתנה יש סדרה של מערכות ממוחשבות שכוללות גם מערכת של כביסה, כלומר מכונת כביסה ממוחשבת. לוקחים את החולצות האלה, מעבירים אותם בסקנר, בסורק. הסורק בודק את כמות ואיכות הלכלוך. באופן ממוחשב הוא מתאים את חומרי הניקוי, מספרם, עוצמתם, החום של מכונת הכביסה, מספר הסיבובים וכן הלאה וכן הלאה. והוא מתאים לכל קטם שנמצא על החולצה את התוכנית במכונת הכביסה שתסלק את הקטם. עכשיו, מכונות הכביסה האלה הן מכונות כביסה שאין קטם בעולם שיכול לעמוד בפניהם. כדי שנבין רגע, בואו ננסה רגע להתייחס לקטם ולחולצה בגישה פילוסופית. אני יודע שזה קצת מוזר להתייחס לכביסה באופן פילוסופי, אבל בואו ננסה רגע להבין את הדבר הבא.
שיש לי חולצה, חולצה לבנה או כל בגד אחר, בגד יקר, בגד חשוב, שיתלכלך. יש פה למעשה שני דברים. את הדבר, את הבגד עצמו, ואת הלכלוך. זה שני דברים. שהרי הבגד היה לפני שהיה עליו את הקטם. זאת אומרת, יש פה קיום של הבגד בפני עצמו, ויש את הקטם. העניין הוא שכשהקטם נמצא או הלכלוך נמצא על החולצה, אז ככל שהלכלוך הוא חזק יותר, הוא ספוג יותר בתוך האריג, בתוך החוטים בתוך האריג. מה צריכה להיות בעצם ההמצאה שתפתור את הבעיה? אילו יצליחו להמציא חומר ניקוי שיודע להילחם רק בקטם, לסלק את הקטם. אז מה יקרה? הואיל והקטם והחולצה זה שני דברים. אם אני עכשיו בונה חומר ניקוי שתוקף רק את הקטם, הוא מצליח לסלק את הקטם ולהשאיר את החולצה. הבעיה היא שככל שהקטם חזק יותר, צריך חומרי ניקוי חריפים יותר. חומרי ניקוי חריפים יותר, הם לא יכולים להיות סלקטיביים, ובעיקר אם הבגד הוא מאריג עדין, אין ספק שהוא גם יגרם נזק לאריג עצמו. ולכן אולי אפשר לסלק כל קטם, אבל בד בבד, יגרם נזק לחולצה, עד כדי לפעמים יצירת חור, או פשוט הריסת האריג, הריסת הבגד. במקרה של מכונות הכביסה המדוברות כאן, במשל שלפנינו, מישהו הצליח להמציא את אותו חומר ניקוי שתוקף אך ורק את הקטם. הוא לא נוגע בכלל בבגד עצמו. אין ספק שברגע שימציאו כזה חומר ניקוי, מי שימציא אותו ירוויח הרבה מאוד כסף, כולם ירצו להשתמש בכזה חומר ניקוי. אוקיי? אז זה המשל. אז בפשטות מה זה אומר? עכשיו מה קורה? המערכת הממוחשבת גמרה לבדוק את רמת הקטמים, התאימה להם את תוכנית, את התוכנית של הניקוי. אם עכשיו נפשוט את החולצה מן הילד, נכניס אותה למכונת הכביסה. מכונת הכביסה הזאת היא מכונת כביסה מאוד מהירה. תוך 12 שניות, אתה מכניס את החולצה מצד אחד עם כל הכתמים, היא יוצאת מהצד השני מכובסת ונקייה ומגוהצת ללא הכתם. 12 שניות. יפה. אז אם ככה, יש לנו פתרון אידיאלי. אנחנו יכולים תמיד לדאוג שהילדים יגיעו בשעה 3 אל המסיבה עם החולצות במצב הנכון שלהם. כי אם החולצה התלכלכה, מפשיטים אותה מן הילד, מכניסים אותה למכונת הכביסה, מוציאים אותה, מלבישים אותה, והוא יכול להופיע למסיבה. הבעיה, וסליחה על האכזריות מעט בעניין של התיאור פה, הבעיה היא שאי אפשר לפשוט את החולצה מעל הילד. כדי לנקות את החולצה, צריך להכניס את החולצה עם הילד לתוך מכונת הכביסה, ויותר מזה, צריך לעשות ניתוח לילד לפני זה, להגיע אל המקום הכי רגיש במערכת העצבים שלו, לשלוף משם עצב, לחבר את העצב אל המקום שבו דבוק הכתם עם החולצה המקורית, ועכשיו נכניס אותם למכונת הכביסה. ואז מה יקרה? העוצמה של החום, החריפות של חומרי הניקוי, השפשוף, יורגש היטב כדי להפריד בין הכתם לבין החולצה, הועיל ועצב רגיש ממערכת העצבים של הילד מחוברת בדיוק למקום שנמצא החיבור הזה. הרי כל שפשוף יורגש בצורה מאוד מאוד חזקה במערכת העצבים של הילד ויגרמו לו ייסורים שאי אפשר להעלות אותם על הדעת. זה המשל. הנמשל. כמו שראינו בגמרא, כלאי נתנו לכובס. בגדי המלכות זה הנשמה. העבדים זה הגוף. כשאדם נולד, הוא מקבל נשמה. לפני שהוא נולד, הוא מקבל את הנשמה ברגע ההיווצרות, 9 חודשים לפני הלידה. הקדוש ברוך הוא נותן נשמה בתוך הגוף הזה. הגוף והנשמה ביחד מקבלים פוטנציאל רוחני מדהים בדמות הנשמה, כאשר הנשמה זה דבר מאוד מאוד גבוה, זה בת מלך, בגדי מלכות. האדם יוצא לחיים, יוצא לעולם. עכשיו צריך לדעת, העולם מעורב מצרכים פיזיקליים שמנוגדים ולא נצרכים בכלל לעניינה של הנשמה, רק הנשמה נמצאת בתוך הגוף והיא צריכה להתנהל בתוך הגוף. העולם הגשמי מציע הרבה מאוד דברים שעניינם חומר, אבל לפעמים גם שקיעה בתוך החומר. צריך לזכור את ההזהרה שאומרת במשל האמא לילד בבוקר.
היום זה יום רגיל, אתה יכול לשחק, לשחק, אבל לא להתלכלך. וכך בעצם כשאדם יוצא לעולם הזה, הוא מקבל נשמה גדולה, אומרים לו, תשמע, הנשמה צריכה להיות בתוך גוף. מותר לך לשחק, אבל לא להתלכלך. תשתדל לא להתלכלך. כולם יוצאים עם אותה עזרה, כל אחד מנהל את החיים שלו אחרת. יש כאלה שלא מתלכלכים, יש כאלה שמתלכלכים ומנקים, יש כאלה שמתלכלכים ברמות שונות של לכלוך, ויש כאלה שהלכלוך הוא מאוד מאוד חזק. אז אם אפשר לפתור את הבעיה על ידי איסורים ועל ידי מיטה, אז היה לכלוך, הלכלוך הלך. מה קורה עם אותם כתמים חזקים שנשארים גם אחרי איסורים וגם אחרי מיטה והם עדיין נמצאים? צריך לדעת שעדיין יש לנו שני חלקים, את הנשמה עצמה ואת הלכלוך החיצוני שדבוק אליה מבחוץ. מכיוון שהאדם אחראי למצב הלכלוך של הנשמה, הוא צריך גם להיות נוכח בזמן העדרתו, סילוקו של הלכלוך, וזה הדבר שנקרא גיהינום. גיהינום זה מצב שבו הנשמה נמצאת במקום שבו היא מבינה את העוצמה של הנזק הרוחני, וזה גורם לאיסורים שלא יתוארו. האיסורים האלה הם מכונת כביסה. אחרי 12 חודש, זוכרים במשל 12 שניות, כאן זה 12 חודש, אחרי 12 חודש אין קטם שיכול לעמוד בפני המכונת הניקוי הזאת. ולכן כל הכתמים נעלמים ונשארת הנשמה הטהורה 12 חודש אחרי הפטירה, גם אם היו עליה לכלוכים שלא התכפרו, לא בתשובה ולא באיסורים ולא במיטה, אבל אחרי הגיהינום הכל מתכפר, ואז החולצה חוזרת למצב הראשוני שלה. מהם הנכסים שנשארים אצלה? הרי בסופו של דבר זה דבר טוב, נכון? אחרי כל האיסורים ואחרי הכל, אין יותר חובות, הכל נמחק. איפה אבל נשארת בכל זאת הבעיה? שהנכסים היחידים שנשארו לנשמה הזאת, אחרי האיסורים ואחרי המיטה ואחרי הגיהינום, זה רק הזכויות שהיו לה, ותלוי כמה היו לה. במשל שדיברנו עליו, דיברנו על 10% זכויות ו-90% חובות. עכשיו צריך להבין, 90% החובות האלה, אפשר לתקן אותם. זה כואב מאוד, איסורים זה דבר מאוד כואב. האיסורים שקורים במיטה לסוגי השונים, כנראה גם הם כואבים מאוד מאוד. הגיהינום קשה מנשוא. אבל אחרי 12 חודש הכל נגמר. ואין יותר חובות. אבל יש הפסד עצום. מכיוון שבמקום 10% זכויות, יכלו להיות 80% זכויות, 90% זכויות, 95% זכויות. וזה דבר שאי אפשר לרכוש אותו מחדש. ההזדמנות לרכוש את מערכת הזכויות היא רק בעולם הזה. לכן עולם הבחירה הוא עולם כל כך חשוב. הוא עולם שכל מצווה בו חשובה. אגב, חשוב לעשות כמה שיותר מצוות. גם עם אנשים, לפעמים יש דבר שנקרא עצת היצר. אדם בא ואומר, אני עושה כל כך הרבה עבירות, אז אין טעם, אין טעם שאני עושה מצוות. זה ממש לא נכון. מכיוון שעל כל עבירה שאתה עושה, אתה הולך לשלם את מלוא המחיר, וזה כואב, כואב מאוד, לא כדאי לבנות על זה. אבל זאת לא סיבה לא לעשות מצוות. כי המצוות הן הנכס האמיתי ששום כוח בעולם לא לוקח אותו ממך. לא מלאך המוות ובטח לא מערכת הדין. אין מצב שבו עבירה מחבה מצווה או הפוך. מצווה זה מצווה ועבירה זה עבירה. ולכן אדם צריך לשאוף שיהיה לו כמה שיותר מצוות, כי המצוות האלה שהוא יכול לרכוש אותן רק בעולם הזה, בעולם הבחירה, הם החלק שלו לנצח נצחים. כל העבירות שהוא עשה בסופו של דבר ייעלמו. הוא ישלם על זה מחיר קשה, אבל בסוף זה יימחק מהחשבון. זה כאילו לא היה. המצוות הם דבר נצחי שהוא החלק שלו בעולם הנצח. פחות או יותר ביארנו את העניין הזה של מה קורה לנשמה. עכשיו, מה שקורה זה ככה. יש לנו את המסלול של גיהינום, יש את המסלול של גן עדן, את המסלול של גלגול נשמה וכף הקלע. כדי לסכם את העניין, בואו נאמר ככה. כאמור, הנשמה אחרי 12 חודש, בכל מקרה, מגיעה לגן עדן. גן עדן זה לא העולם הבא, זה מערכת המתנה עם עונג רוחני מדהים לנשמה, מקום שהנשמה מאוד רוצה להיות בו, עד תחיית המתים. המצב הסופי של הנשמה זה לא שהיא נשארת בגן עדן. הנשמה צריכה להיות בתוך גוף. רק בגלל חטא אדם הראשון היא לא יכולה להיות בתוך הגוף כשיש בו את זוהמת הנחש, לכן הגוף צריך לשוב אל האפר ולהיפרד מזוהמת הנחש. אבל היא הולכת לחזור אליו. כלומר, המצב של גן עדן הוא מצב זמני עד תחיית המתים. בתחיית המתים תשוב הנשמה ותיכנס לגוף, כי זה המצב הנכון שלה. הקדוש ברוך הוא ברא את הנשמה ואת הגוף כדי שהם יהיו במצב הזה, לנצח. בגלל חטא אדם הראשון, באופן זמני הם צריכים להיפרד, אבל
אחרי כל התהליך הם חוזרים ומתחברים מחדש. כדי להבין את המושגים גן עדן וגיהינום, אני רוצה בכל זאת לצטט מקור מאוד חשוב שמסכם את כל האינפורמציה בכל הרבדים של התורה, בעיקר בתורת הקבלה, על העניין של גן עדן וגיהינום. ואני רוצה לקרוא לכם מאמר קצר מהרמח"ל, בספר שנקרא, מאמר שנקרא מאמר העיקרים. אז יש שם כמה וכמה מאמרים, אחד מהם, הכותרת שלו זה בגן עדן ובגיהינום, ואלה דבריו של הרמח"ל. והנה, הוכנו מקומות לנשמות בצאתה מן הגוף. אחד, לנוח בו אם זוכה עד זמן התחייה. ואחד, להצטרף בו בעונשים עם עוונות בה שמונעים אותה ממנוחה. אז כמו שאמרנו, גן עדן זה מקום זמני של מנוחה. זה לא סתם מנוחה, זה כאילו המתנה עד למאורע של תחיית המתים, ועונג רוחני גדול מאוד. זה אם הנשמה זוכה ואין עליה חובות. אם יש עליה חובות, היא צריכה קודם כל להיפטר מהחובות, והמקום להיפטר מן החובות הוא הגיהינום. נראה, המשך דבריו של הרמח"ל, והנה, מקום המנוחה נקרא גן עדן, ויש בו מדרגות שונות, ויש גן עדן תחתון וגן עדן עליון. זה כאמור אינפורמציה שנמצאת במדרשים ובקבלה. קצת נסביר את זה. גן עדן זה מושג שאמור להיות מוכר לנו מספר בראשית, נכון? כשהקדוש ברוך הוא ברא את אדם וחווה כתוב, ויתה השם אלוקים גן בעדן מקדם, וישם שם את האדם אשר יצר. המקום, והמקום הוא מקום פיזי, בעולם הגשמי, בכדור הארץ, יש מקום שנקרא, כמו שכתוב, ויתה השם אלוקים גן בעדן. יש מקום שנקרא עדן, במקום הזה נטע אלוקים גן, ובמקום הזה שם הקדוש ברוך הוא את אדם, לאחר מכן הוא יצר את חווה, ושם התרחש כל האירוע של עניין האכילה מן העץ הדעת טוב ורע וכן הלאה. המקום הזה נקרא בשם גן עדן התחתון. אחרי שאדם חטא הוא גורש מגן עדן, ובשערי גן עדן הוצבו שומרים הקרובים ולעת החרב המתהפכת שמונעים את האדם מלשוב אל גן העדן. לכן גם גן עדן התחתון נמצא היום מעבר ליכולת ההשגה שלנו ויכולת הגישה שלנו, אין לנו גישה לשם. הנשמות בכל זאת מגיעות לגן עדן אחרי שהן נפרדות מן הגוף. כי כשהנשמה בתוך הגוף והגוף עם זוהמת הנחש, האדם חייב להיות מגורש מגן עדן, הוא לא יכול להיות שם בגן עדן. אחרי שהנשמה נפרדת מן הגוף, כלומר, עם הפטירה של האדם מן העולם, אם אין עליה חובות, היא הולכת לשם, לגן עדן התחתון. גן עדן התחתון זה מדרגה רוחנית מאוד גבוהה, אבל יש מדרגה גבוהה ממנה, שנקראת גן עדן העליון. בלשון הגמרא, המושגים האלה, גן עדן התחתון וגן עדן העליון, נקראים בשם מטיבתא דארעא, כאילו ישיבה של מטה, ומטיבתא דרקיעא, והישיבה של השמיים, הישיבה של הרקיעא. זאת אומרת, יש גם בגן עדן מדרגות שונות. גן עדן התחתון, גן עדן העליון. הנשמות הולכות בדרך כלל בשלב הראשון לגן עדן התחתון, לאחר מכן הן עולות לגן עדן העליון, ושם הן נמצאות עד זמן תחיית המתים, שאז הקדוש ברוך הוא יוריד אותם חזרה, יבנה את הגוף שבו הם היו, ללא זוהמת הנחש, והם ייכנסו לתוכו בתחיית המתים. אז נראה עכשיו ברצף שוב את הדברים האלה של הרמח"ל. והנה הוכנו מקומות לנשמות בצאתן מן הגוף. אחד לנוח בו אם זוכה עד זמן התחייה, ואחד להצטרף בו בעונשים, להתנקות בעונשים עם עוונות בה שמונעים אותה ממנוחה. והנה, מקום המנוחה נקרא גן עדן, ויש בו מדרגות שונות, ויש גן עדן התחתון וגן עדן העליון. בתחתון, בגן עדן התחתון, יושבות הנשמות בדמות הגופים שהיו בהם. כלומר, אין להם גוף גשמי, יש להם איזו מעטפת רוחנית. רוחנית בדמות הגוף הגשמי. שם יושבות הנשמות בגן עדן התחתון לפרק זמן מסוים, ונהנות שם במיני הנאות רוחניות. והמקום מוכן למיני ההנאות ההם שהוחקו להימצא שם. זאת אומרת, יש זמן מסוים שהן צריכות להיות שם, המקום הזה יש לו תכונות מסוימות, ולכן בגלל התכונות האלה הן צריכות לשבת שם בדמות הגופים הגשמיים. וההנאות הן מסוגים כאלה ששייכות במדרגה הרוחנית הזאת. כי יש רמות שונות, ובכל רמה יש סוגים אחרים של הנאות או יכולת קיום או צורת קיום. ובעליון, זה בגן עדן התחתון, ובעליון, ממשיך הרמח"ל, יושבות הנשמות בבחינת נשמות ממש. כלומר, גם לא
ללא אותה צורה רוחנית בדמות הגוף הגשמי. ובעליון יושבות הנשמות בדמות, בבחינת נשמות ממש, ונהנות במיני הנאות רוחניות גדולות ונשגבות מההנאות שבתחתון. זה השגות גבוהות יותר. ויש שם חילוף זמנים ושינוי איטים להנאות שונות ומתחלפות, ומדרגות שונות לנהנים בהם. זאת אומרת, כמו שיש גן עדן התחתון וגן עדן העליון, יש גם שמה. כל אדם מגיע עם הזכויות שיש לו, ולפי הזכויות שיש לו, הוא מקבל את סוגי ההנאות ששייכים ליכולת שלו לקבל אותם לפי מדרגתו הרוחנית. אלה הדברים של הרמח"ל בעניין גן העדן. אז למדנו כמה דברים. גן עדן, יש גן עדן תחתון, גן עדן עליון, והנשמות מגיעות לשם וממתינות שם עד זמן התחייה. מה זה גיהינום? והגיהינום הוא מקום לנשמות הראויות לענש. ושם מגיע להם צער ומכאובים כפי מה ששייך בהם לפי עניינם. לפי עניינם, זאת אומרת, לא מדובר על צער ומכאובים פיזיים, אלא הנשמה זה דבר רוחני, ולפי עניינה הרוחני יש מצבים לא נוחים, מצבים של צער, מצבים של כאב רוחני ששייך בהם. ויש מדרגות שונות של צער, ממשיך הרמח"ל, כמו שיש מדרגות שונות של תענוג. ובצער הוא, יישאו החוטאים את אבונם. ואם ראויים הם לשכר אחר כך, זאת אומרת, אם יש להם בחשבון כמות מסוימת של חובות שהם צריכים לחפר אותם, והם התכפרו, אין יותר חובות, אם נשארו זכויות, אז הם הולכים אחר כך, מכיוון שהם נטהרו מחטאם, ואם ראויים הם לשכר אחר כך, הנה יטהרו מחטאם, וילכו למלוכה. ואז הנשמה עוברת לגן עדן, אחרי שהיא נפטרת מחובותיה. ואם לא, יענשו עד אובדם. אם אין להם זכויות, יש להם רק חובות, אז כל, את החובות הם יצרו, הם צריכים עכשיו לשלם כדי להעביר אותם. ואז מה קורה? הם משלמים בייסורים ובצער קשה מאוד מבחינה רוחנית, עד שכל החובות שלהם נעלמים. ואם כל מה שיש להם זה רק חובות, אז ברגע שיעלמו חובותיהם, פשוט ייעלמו. זה נקרא שהם יענשו עד אובדם. ודבר זה לא יקרה לישראל, אלא מעט מן המעט. דבר זה, למצב שבו יש לאדם רק חובות, והוא צריך לנקות אותם, והוא מנקה אותם ומנקה אותם עד שהם נגמרים, ואז הוא נעלם, הוא עובד לגמרי, זה לא שייך כמעט אצל ישראל, רק מעט מן המעט. כמו שאמרנו, כל ישראל ככלל, יש להם חלק לעולם הבא, רק מיעוט קטן מאוד של יהודים יכולים להגיע למצב כזה. אצל אומות העולם המצב הוא בדיוק הפוך. לרוב הגויים אין חלק לעולם הבא, מיעוטם, שהם חסידי אומות העולם, יש להם חלק לעולם הבא לפי עניינם. עכשיו, העולם הבא, זה, אמרנו, זה שני דברים, יש העולם הבא ויש את גן עדן. עדיין, מבחינה זו, מבחינת השאלה אם יש להם חלק במציאות של השכר, אז יכול להיות להם גן עדן לפי עניינם גם כן. זאת אומרת, גן עדן והעולם הבא, זה שני דברים, רק החובות חייבים להיפטר, אדם חייב להיפטר מהחובות שלו, אחרי שהוא נפרד מהחובות שלו, נפטר מן החובות שלו, אם יש לו זכויות, איתם הוא הולך לגן עדן, ויותר מאוחר, עם הזכויות האלה, עם אותן זכויות, הוא הולך לעולם הבא. מה שחשוב להבין זה שבאמת המערכת הזאת, מערכת הגיהינום, תפקידה לסלק את החובות. אז יש אנשים שצריכים את זה, כי גם איסורים וגם איתה לא הספיקו, ואז הגיהינום מנקה את כל מה שנשאר, ועם הזכויות הולכים לגן עדן. אבל יש מצבים שבהם לא צריך להגיע לגיהינום בכלל, כי או שהייתה תשובה בעולם הזה ואז אפילו איסורים לא צריך, או שהיה תשובה ואיסורים, או שהיה תשובה ואיסורים ומיטה שכיפרו את כל החובות, ואז הנשמה הולכת ישר לגן עדן. אם נשארו ולו חובות ספורים, אין דרך להיכנס לגן עדן, לא משנה כמה זכויות יש, ואז צריך לעבור את מעבר הגיהינום, ואחרי זה גן עדן.